אתה מתחיל. עכשיו זה מקליט. עכשיו זה לא מקליט. עכשיו כן. בבקשה. אז יופי, הנה, זה מקליט. אל תסתכל על זה. נדלק נחווה, זה מקליט. עכשיו זה יקליט. הנה, 12. את הבית כנסת, אבא של זה, לוי, ציון לוי. ציון לוי. אבא שלו היה אחראי על הבית כנסת. ויטו, נו. מצלמים יפים שם. מצוין. נו. תברכו אותי הצלם, תברכו אותו ואת ערוץ אחד. תברכו אותו. אגדק. בעזרת השם בחתונה של הבן שלך. תודה, תודה, תודה. בהצלחה. תזכו לעשות מצוות. כל הכבוד לכולנו, כי אנחנו באים ומקדשים את המקום, אבל זה קיים, לא נותנים גב לזה. זה בדוק. דבר שני, נכון שיש שם מקווה טהרה, רק שנייה, נכון שם שיש מקווה טהרה. זו סמטה בתוך בית הכנסת, כנראה שהיא משמשת למשהו של שירותים, שכבת ידיים. תראה את החלון הישן, תראה איך הוא כולו טיח. הנה החלון הישן כולו טיח, ככה חנית אומרת, לא בדקתי. והולך תיותח בתמות. היא הולכת למות. שרה, הוא פה דבר. מרסל, דבר כל הזמן. מרסל, אשתו של הדוד מחלוף, הייתה עושה מפה קניות. מפה הייתה עושה את כל הקניות. איפה מפה? תצביע, תצביע. פה, בצד שמאל היו חנויות של ירקות. כן, תסתכל עליי. פה היו דגים, פה היה מכולת, ופה, איפה הירוק הזה, פה היה עוד בית כנסת קטן. כן. כן. ציון. שיבוא להסביר פה, יאללה. כל הסרט בשבילו. בוא תסביר מה זה פה. כל הסרט עליו, יאללה. אתה מסריט תמיד, אתה שם משוגע. אני זמן עכשיו. ציון, מה אתה מאזן? מה זה פה ציון? תסביר לנו, מה זה פה? הם פה כולם. מה אתה מזהה פה? פה היה בית קפה הזה כמו שהוא היה, פה ממול היה בטה. בטה, חנות של נעליים הייתה פה. כן. ופה זה היו מוכרים לחם. רגע, זה המלח? זה המלח. יפה, זה המלח. זה הרחוב הראשי של המלח. זה המלח, יפה מאוד. פה בפינה. פה בילית הרבה, תגיד במלח? פה הייתי חייב לעבור מפה כל הזמן. מדריך, תהיה מדריך בהתחלה. לא, הוא מדריך על עצמו עכשיו, רגע. קצת מהר, היו גם עצרו פה שניים. זה החנות של אבא של מה היה פה, מספרה? מספרה, כן. מספרה, תיור. לא, חפף. של אבא שלך עם המדריך. פה היה. אבא של חיים המדריך, אוקיי. פה. זה החנות הזאת. אבל הבית קפה הזה היה כמו שהוא עכשיו, אותו דבר. יאללה. ציון, יש לך מה להגיד פה? ציון, יש לך מה להגיד פה? יש לך מה להגיד פה? هذه باب المجنة. בב אל-מגנה, שער השעון. שער השעון. ومن هناك يدخلوا الدرب الذهبي. ומכאן, מהשער השעון עוברים לרחוב הצורפים. יפה. עכשיו נראה, אם נראה, אולי נראה את החנות של ג'וז'ו. ז'וז'ו, היה לו חנות של זהב. ג'וז'ו הייתה לו... אז נצלם לו לז'וז'ו עכשיו. וואו, הוא מתלהב.
אז עכשיו פה בצד ימין, היה פה חנות של מה? של קנה תפירה וזה, זה היה חבר של אבא שלי, הוא היה קונה ממנו. זה היה קונה ממנו. הוא היה קונה ממנו סבא, בשביל פה היה גר, בסמטה הזו היה גר חיים המדריך. אולי יקבל לו בידו. מה הוא צריך שנולד? לא. לא, אבל פה, באתי עם האחים שלי, עם האחיות. לא, אבל הוא גם גדל פה, הוא לא בא חזרה. עכשיו בואו נראה, חבר'ה, אני מבקש, של חבר שלו הייתי בא איתו נראה לקנות ממש קצר, בית כנסת ששוחזר ללפסים, ובית כנסת בעל שם עולמי. זה עבד מהר. נו, הצום מזה? זה המלח. מרכז בא, שקוראים את המלח, שיותר נכון שם יותר אמיתי, זה הגטו שפה הגורים היהודים. זאת יפה, אחות של דוד, הצלם מערוץ אחד, וזאת אניטה, וזו גם כן אחות של דוד, וזו אניטה, חברתו של הצלם מערוץ אחד. הנה היא מחייכת עם החיוך המדליק שלה, ואלה חברים מהקבוצה. שלום עליכם. זה עתה אנחנו נכנסים לסמטה שגם כן גרו בה יהודים, ומעניין לאן אנחנו מגיעים מכאן. שימו לב את התומכים מעץ, כנראה זה מתחיל להתפורר פה כל העסק, אז מחזקים את זה בצורה פרימיטיבית על ידי קורות העץ. רק תמונה, דוד, תמונה. זה שפת אלפסיים בעברית, בית הכנסת של אלפסיים. אלפסיים ידועים שכל דבר שלהם זה דבר מיוחד, בניגוד לכל יהדות מרוקו. הם אוהבים להתגאות מה שהם עושים. אלה אלפסיים, מה לעשות? הם קצת גאוותנים, אבל נקבל את זה. צריכה לשלוח תמונה מחר בעיר הזו הוציאה הרבה רבנים והרבה צדיקים, אז בואו ניתן להם את הפריבילגיה הזאת ונכנה אותם כמו שהם רוצים, גאוותנים. יאללה, שלמה. כן, אני בא. זה אולם התפילה של בית הכנסת, שפת אלפסיים, כמו שאומרים, בית הכנסת של העדה הפסית. הרי אתם יודעים שיהודי פס קראו להם פסיין, על שם העיר שלהם, ומקור העיר על שם מקושים. כשהקימו את העיר לפני קרוב ל-900 שנה, חפרו אותה עם מקושים, ואז חיפשו שם לעיר, ואמרו רגע, אם ככה כל אחד צועק פס, בואו נקרא את השם פס, ומכאן יצא העיר פס. אוקיי? טוב, זה בית הטואלט ה-00 של הבחורות. שאין להם נייר, יעשו בתוך הבית כנסת. בערבית כלום בוולין פיום לבולה, השלפוחית שלהם מלאה מנופחת. מה לעשות? זה אנשים. תבין. פה זה חדר ההמתנה של בית הכנסת, כל מיני תמונות. בית הכנסת. פה ההרס שהיה בפס בזמנו. זה הקמת בית הכנסת, שהוא בתמונה הקודמת ראינו אותו, בהליך בנייתו, שהוא שימש קודם כרסטורן, מסעדה. פה התמונה של המלך.
תיבת המתפללים. החזן עומד כאן ומנהל את התפילה. והנה כאן אנחנו רואים פרוכת על שם התורמים לכבוד ולמנוחת היקר יהודה ליאון, אין דבר וחיון נלווה בתאריך ובזה. זהו כל הטוב. ומחילה בשעת הנעילה, לא רע עלילה, לא רע עלילה. זו סמטה, אנחנו נקנה דקה, אליה אני מובילה. יש מה לראות פה. הנה, מובילה על בתי מגורים. הכל פה מערות, שוכני מערות. זה עדיין שורפים יש פה. פן ציון, ציון, עדי. זו החנות של ג'וג'ו. אח של ציון. תצביע, תצביע. ציון. ציון, תצביע לחנות. תתקדם, תתקדם. היום אחרי צהריים יוצאים שוב. זו החנות של ג'וג'ו, אח של ציון. חנות קטנה, כמו כל החנויות שהשורפים. כניסה של המלח, ממנו אנחנו יוצאים עכשיו. יאללה, יאללה, יאללה. בוכסיסת. בוכסיסת. תצביע. פה הייתה גרה סבתא שלי, סבא וסבתא. איך קוראים למקום? איך קוראים למקום? ציון. במרפסת באמצע, איפה הירוק? איך קוראים למקום? איזה רחוב זה? בוכסיסת. בוכסיסת. זה אחד שכוסס ציפורניים. בוכסיסת.